ברוכים הבאים למערכת ש... מה הקישוטים? שלום. הרב עמרם גוי, בכלל את הנושא של השימוש, התחלתם להקליט בתוך. הרב אברהם גוי, פינה את זה בית שמש עברי. ולהישמע הפרצום, אנא הקליטו כותרת בשיעור זה. בסיומה, הקישו על חמש. בסיום השיעור, אפשר להגיש 99 כדי לתקן את הכותרת. אור ליום ג' פרשת קורח תפשין פי ד' בימיים חיים. אתכם עוברים למצב המתנה עד נתחילת השיעור. איפה זה בבחינה? בבחינה השנית בישראל. קטע שני, קטע שני. זה הקטע שני, זה הבחינה השנית בישראל. אבל אני לא רואה איפה זה. כי אין... זה באמצע הקטע הראשון? למדתי את הקטע הראשון, רגע, לא, זה הקטע הראשון, כן, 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 אני רוצה, כן. כן, נתחיל מההתחלה וזהו. נתחיל מההתחלה? כן. אוקיי. טוב, ויקח קורח וגומר דרשות רבות דרשו חז"ל מפרשי התורה בפרק זה, בפרשה זו, וגם אנחנו מפרשים לפי קוצר שכלנו על כל פנים, על כמה פנים. וזה יצא הראשונה. הנה כבר ערכנו כמה פעמים בבחינת שני מיני התורות שהשם הטוב מטיב לעמו ישראל ומשיע מצוותיהם. האחד על ידי הניסים הנגלים המופלאים לעין כל הנעשים בשיבור כל טבע העולם, בהכנעת מערכת מזלות השמיים כוכבים כמו בנס קרס ים וברדת המן והבר והסלב. ובחינה זו, שזה שלא כדרך הטבע, הוא המשמח חלקים בנשים. כי שמי של הקדוש ברוך השם הוויה מאהב את כל שהוא המשדד ומשבר כל בחינת הטבע, נתגדל ונתקדש לעין כל בסוף הנוראות שלא בטבע העולם. שיש, שלא כדרך הטבע, זה הרבה יותר קידוש השם. כי מה אמר כתוב? כי שמענו את אשר אויב איש השם את מי ים סוף וגומר ולא קמה עוד רוח וגומר. וגם שם עם בני ישראל נתרומם ונתגדל בעיני כל העמים. כי רואים מה שהשם מוכן לעשות לעם ישראל. ויאמרו הכל כי הגדיל השם לעשות עם העם ולתת לנחלת גויים בשבירת כל טבע העולם ומקרב. וגם בני ישראל עצמם נכנעים ונשברים בלבבם מפני השם אלוקים נראה מפניו יראה עצומה ואותם כבוד גדלו. ורואים שזה לא הפקרות, וכוח ידו החזקה, ונקרא אז בכתוב פני השם חלקם. כי בחינה הזו נקרא פני השם. לכן משה רבנו אומר, אם אין פניך הולכים, אל תלנו מזה. אם זה, אני רוצה דווקא שלא כדי כתב שירו שזה אתה. מה, כמו שאנחנו חזרנו היום לארץ, זה לא פני השם. כי זה נראה מלובש בטבע, מלחמת השחרור, מלחמה זו. משה רבנו לא רצה את זה, הוא רצה פני השם שיראו מה אומר דוד המלך, מי ייתן מציון, דוד המלך יודע שיש מצב כזה גם כן, וגם כן דוד המלך מעדיף שיהיה עניין של פני השם, ולכן אומר מי ייתן מציון ישועת ישראל ושוב השם, שכל אחד יראה שזה השם, ואז יגיע ליעקב וישמח ישראל, כי ככה גם, רק האנשים הפשוטים שמחים, הצדיקים לא שמחים כל כך, אבל אם יהיה בשוב השם באופן שכל אחד יראה שבשוב השם, אז לא רק ישראל, לא רק יעקב הפשוטים ישמחו, ישמח ישראל, האנשים הגדולים גם ישמחו. ולכן באמת הרבה צדיקים, כמו הרב מסרטנו וכאלה, שלא סמכו עם העניין הזה. אבל הגדולה של הרב קוק שהבין שגם אם זה לא לכתחילה, אבל אם השם רוצה ככה, צריך להתבטל. צריך להתכופף. כי גם משה רבנו אמר, אם אין פניך הולכים אל תלנו מזה, גאולה כזו אני לא צריך, גאולה שמלובש בדרך הטבע וזה דרך רשעים וכאלה אני לא צריך, אבל משה רבנו אמר ככה, אבל ברגע שמבין שהשם לא מסכים, אז לא, צריך להתכופף. כי בחינה זו נקרא פני השם שכביכול הקדוש ברוך הוא ברשמון נראה ונקרא לכל כאדם שראינו אותו בפניו, ואין אחד יכול להכחיש. כי נזה לא מאשמו, כאשר חרטו במצרים בעל כורחם, הודו וענו ואמרו אצבע אלוקימי. ובקריאת ים סוף נאמר בגלוי לעין כל ויושע השם ביום ההוא. שהיה גלוי לעין כל ונראה כהוויה, מאה והושיע, השם עשה את זה. זה לא בדרך הטבע להחריב את הים ליבשה. כי ניכר השם בזה על ידי פעולותיו. ועל כן פני השם חלקם, זה חלק ישראל, מה זה חלקם? זה חלק ישראל לבד. כי פני השם הכוונה שלא כדרך הטבע, זה רק עושים ליהודים. חלקם. שישיע להם השם אלוקים בפנים הנראים ונגלים לעין ומופתים למעלה מן הטבע. אבל לא עשה כן לכל גבי משפטים בעל ידעום שידעו בראותם כנס במשפטים כי זה ודאי מהשם משיק לא שהוא שלא כטבע. לפי שאין הקדוש ברוך הוא כביכול מפליל להם עניינים שלא כדרך הטבע. גם שצריך להניש אותם,
הרי הוא לא רוצה להחזיר אותם מתשובה, נותן להם מכות שיוכלו לתלות את זה, שיוכלו לתלות את זה במקרה. אבל לנו, גם שמטיב לנו, וגם הפוך חס ושלום, אז הוא עושה שלא כדרך הטבע כדי שנבין שזה הוא. רק כאשר נצרח לישראל לנער פרו וחלו בים סוף, הכל מלובש בטבע העולם, כדי שלא יבינו כי מעט השם הוא עבור ישראל. אבל אומר, כן, מתי שהניש אותם בים סוף ובמצרים, הוא כן עשה שלא כדרך הטבע בשביל עם ישראל, בשביל להראות לנו. אבל מתי שזה לא קשור לעם ישראל, גם שרוצה להניש אותם או משהו, הוא לא יעשה את זה שלא כדרך הטבע. אבל הם בעצמם, כשעושה השם בימי שבטים, עושה הכל מלובש בטבע העולם, כדי שלא יבינו כי מת השם הוא. השם רוצה שיתלו את זה בטבע. למה? כדי שלא יחזור בתשובה. כי לא צריך את התשובה שלכם. ויתלו במקרה הטבע, כי משגיל לגויים, משגיל לגויים ויבדם. ולזה נאמר באיך... מה זה כי משגיל לגויים ויבדם? הוא משגיא אותם, מבלבל אותם, מטה אותם, שיתלו את זה בטבע, וככה מאבד אותם גם מהעולם הזה, וגם מהעולם הבא. ולזה נאמר באיך, אמרו בגויים לא יוסיף לגור פני השם חלקם, לא יוסיף להביטם פני כאן, הם לא נשאו פירוש, שהגויים אמרו כי לא יוסיף עוד לגור מפני ישראל, לפי שפני השם חלקם, לא יוסיף להביטם, כלומר, לא יוסיף עוד להביט פעם מפני השם שהוא חלקם מאז, לפי שפני כאן הם לא נסו ויוסיף עוד להפליא נורות עליהם למעלה מן הטבע. הם אמרו שעם ישראל לא ראויים יותר לפני השם לניסים ונפלאות שלו כדרך הטבע. אז מה נשאר לך דרך הטבע? בדרך הטבע אנחנו יותר חזקים. ובדרך הטבע ודאי שהם חזקים ביותר מישראל, כי הם ביניהם עוסקי תורה קדושה להתיש כוחם. ומעולם לא שיבר אחד מהם עצמותיו על השם כקטן מישראל. היהודי הכי פשוט שובר את עצמותיו, מוסר את נפשו לשם. וכל הדברים האלה זה מתיש את הכוח. שאנשים עובדים את השם במסירות נפש, זה מתיש את הכוח. אז לכן הוא אומר, אבל כן, חלק השם עמוק, הקדוש ברוך הוא צריך להנהיג את ישראל בבחינת שם הוויה. המאה ולמעלה מן הטבע, כיוון שניתן למטורה להטיש כוחן, מוכרח הוא לנעלם למעלה מהטבע. אומר, למה הקדוש ברוך הוא חייב להתנהג איתנו? למעלה מדרך הטבע... אם זה חשוב, זה תענה. אני לא יודע אם זה חשוב. למה הקדוש ברוך הוא חייב להתנהג איתנו שלא כדרך הטבע? מכיוון שנתן לנו את התורה שמטשת כוחנו, אז הוא חייב. במקום זה, להתנהל איתם שלא כדרך הטבע. כי יוצא שבדרך הטבע אנחנו הכי חלשים. ולכן, במקום זה, הוא צריך לפצות אותנו ולהתנהג איתנו שלא כדרך הטבע. מה שאין כן בגויים. שמלך אלוקים על גויים, לא חלק השם, כי אינם זוכים לבחינה זו להנהגה למעלה מטבע לעולם. אוקיי, אז זה בחינה אחת, שהקדוש ברוך הוא מתנהג איתנו שלא כדרך הטבע. אני קצת אגיד משהו. כן, תגיד. קודם כל איזה בדיחה. כן. אני לא מקבל את זה. מה? אבל הרב מסע, אוקיי. מה אומר הרב מסע? הרב מסע תמר אמר, הוא לא היה מוכן להגיד שזה היה ניסים בששת הימים. אני כן חושב שזה היה ניסים, ורוב גדולי ישראל כן הבינו, אבל הוא לא רוצה, כי כאילו לתת גושפנקה, שזה הקדוש ברוך הוא. לא רוצה להכניס את הקדוש ברוך הוא בתמונה. אז שאלו אותו, טוב, הוא לא הסכים להגיד שזה ניסים שלא כדרך הטבע. הוא גם מבין שבדרך הטבע, הוא לא הסכים להגיד שזה שלא כדרך הטבע, כי זה סימן שזה בא מצד הקדושה כאילו. הוא הסכים, כנראה שהוא גם כן הסכים להגיד שזה בדרך הטבע. הוא התכוון להגיד שזה לא ניסים שלא כדרך הטבע. כי זה כאילו גושפנקה. הוא לא רצה להגיד שהקדוש ברוך הוא נמצא בתמונה פה, שהקדוש ברוך הוא מסכים לזה. אוקיי, זה לפי שיטתו, לא משנה. אז שאלו אותו. מה היה מה שאתה אומר? כי אתמול דיבר בשיעור תנ"ך, דיברנו את זה, והוא הזכיר את ואמר, אחד הבעיות שלנו, של עם ישראל, שלא עודנו, שלא ידענו להודות על המקום שיש הימים. לא ידענו מספיק להודות על זה, וזה אחד הבעיות שלנו, של הבעיות שלנו היום. שאם צריכים יותר אנשים להבין את זה, וכאילו, ולעשות את זה שילול, אוקיי, זה הרב לשיטתו, זה היה השיטה שלו. ואז שאלו אותו, אז איך הם באמת הצליחו? אז הוא רק רצה להגיד שזה בדרך הטבע, הוא לא הסכים להגיד שזה שלא כדרך הטבע. אמר, פשוט מאוד,
ישראל עזים שבאומות. זה העם הכי חזק. אלא שהתורה מתשת כוחם. אומר, זה ישראל, בלי תורה, זה באמת הכי חזק. זה מה שהוא אמר. יפה. כן. אבל בכל מקרה, זו השיטה שלו. אבל בכל מקרה... הוא נפטר אותו רגע? זה שדיברת עליו, הוא חי? לא, נפטר לפני תו של המתת. יואל, זה הרב יואל. יואל, כן. קודש קודשים הוא היה. קודש קודשים, אבל בשיטה, זה שיטות של צדיקים. הוא הרי היה נגד מדינת ישראל ונגד כל העניין. אז הוא לא רוצה להגיד שזה היה ניסים... הוא לא עשה נגד דברים, נגד מהלכים, נגד עם ישראל. הוא לא עשה שום דבר, רק דיבר. רק דיבר. הוא היה בשיטה שזה לא הקדוש ברוך הוא. שזה סטרח, זה לא קשור לקדוש ברוך הוא. כל התהליך. הרב קוק אמר, אין כזה דבר לא הקדוש ברוך הוא. גם מתי שזה סטרח, זה גם הקדוש ברוך הוא. זה הוויכוח פה. אמר, תמיד זה הקדוש ברוך הוא. אז יש עניין שזה בדרך פנים, בדרך של הקדושה. יש פה עניין שבעיה כאילו, מה, זה שני רשויות? זהו, הרבה מאוד כעסו על זה. כי אמרו, כי סטרח לא יכולה לעשות מה שהיא רוצה. אין פה שתי רשויות. הרי במקלויזבורג צעק את זה שאסור להגיד את זה, ורב שיר רוזנברג בזמנו גם אמר את זה. הרבה, היה להם הרבה, גם שהיו חסידים של הרבה, העניין הזה לא קיבלו, אמרו שאסור להגיד את זה. כי גם הסטרחה לא יכולה לעשות מה שהיא רוצה. הרב התלבש על כל מיני דברים, כמו שלמשל, אומר, הוא בוצע ברך נייץ השם. אחד הולך לגנוב, ומודה לשם על שהצליח לגנוב. הוא אומר תודה רבה לך השם, שעזרת לי לגנוב. חז"ל אומרים על זה, הוא בוצע ברך נייץ השם. למה? כי זה לא השם. כי ברגע שיש בחירה, זה אתה, זה לא הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר, אל תכניס אותי לתמונה. אני לא חלק מהעניין. זה בחירה, אתה בחרת זה. זה מה שחז"ל אומרים. אז מבחינת הרב מסתנא זה היה אותו דבר. כי מבחינתו היה אסור לעשות את זה, כאילו בגלל 3 שבועות, ואני לא יודע מה. ואז אתה בחרת ברע, הוא אומר, אל תכניס אותי לתמונה. אל תודה לי ואל תעשה כלום. אבל אני אומר, דוגרי, שרוב גדולי ישראל לא קיבלו את זה. הוא היה דעת יחידה בזה. תשמע, מה שהוא עשה, זה גם לקח את העניין של הברית. אני יכול לעמוד בתיקונים שלו של הברית, גם הברית. יש לה תיקונים שלה, מספר שלם. הרי הוא מסתנא? לא, זה לא... לא, זה רבם הראת. אה, זה ראת מאיפה הוא? לא קרה כזה כאלה מסתנא? הייתי בטוח שיש לה מסתנא. לא, לא קשה. הפוך, הם לא היו ביחסים טובים אפילו. החתן של רבי אהרון רטה, אדמו"ר מתולדות אהרון, הוא היה תלמיד של רבי סתנא. ולכן הם היום ברוח של סתנא קצת, אבל רבי אהרון רטה לא קשור לסתנא. הוא הכיר אותו, לא היו ביחסים הכי טובים. הבנתי. היה גר בסתנא, בחוץ לארץ, זה לא קשור לחסידות סתנא. היה גר בעיר סתנא. כשהרבי סתנא היה רב העיר, הוא היה גר שם. אז היה מבלבל. יפה, כן, תיקון יפה. אבל הבחינה, שי. והבחינה השנית, טוב, בבחינה השנייה, אז באמת מה שכתוב, באמת כתוב, העל שלך הקדוש אומר ככה, אומר כתוב, איך כתוב שם? משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. אומר, מה ההבדל? ההבדל מצד המושגח, לא מצד המשגיח. אתה רואה אותו דבר, אם זה מהחלונות או מהחרקים. אתה רואה. אני, מה ההבדל? שאתה משגיח מהחלון, אתה משגיח מהחלונות, אני רואה שאתה משגיח. כשאתה מציץ, אני לא רואה שאתה מציץ. אני חושב שזה הפקרות. אז אומר, הקדוש ברוך הוא תמיד זה השגחה אותו דבר. הכוונה של הסתרת פנים שאנחנו חושבים שזה הפקרות, חושבים. אבל באמת, באמת זה הכל אותו דבר. זה נקרא פני השם, שאנחנו רואים שזה הכל הוא. כן. עכשיו אומר ככה, אז זה הכוונה והסתרתי פניי, לא שחס ושלום באמת הסתרה, הכוונה שאתה לא תראה שאני עושה את זה. עכשיו אומר ככה, בבחינה השנייה, בישראל הוא כן, אשרף שאני השם לא שיניתי, ותמיד בידו כוח המהווה להתאבות עולם מחדש, לעשות ניסים בנפלאות בשיבותי, והעולם הזה להיות נראה פני השם תמיד, על ידי שיטות מערכות מכל מקום. לפעמים אנחנו לא ראויים לזה, ואז הוא מלביש את זה בדרך הטבע.
קודם כל, לפעמים המניעה הוא מאיתנו בני ישראל, כשאין עבודתנו עולה לפניו בלמעלה. אם אנחנו עובדים את השם שלו כדרך הטבע, אז במידה שאדם מודדין לו, גם הוא מתנהג איתנו שלא כדרך הטבע. אבל אם אנחנו עושים מה שחייבים ולא מנסים להתאמץ יותר מדי, אז כביכול גם הוא לא מתאמץ יותר מדי. אם אנחנו עובדים רק בטבע, גם הוא עושה רק בטבע. כל כך לפעמים, למעלה מטבע כוח הגוף לעובדו, בחינת בכל נפשכם, אפילו הוא נותן את נפשך, הוא לשבר כוחי גופו מכל וכל בשביל עבודתו יתברך. רק עבודה אינה אלא בדרך טבע עולם, בטבע מזג הגוף, שלא לענותו, לא רוצים לצייר את הגוף ביותר. שלא לענותו ביותר מטבעו. אז גם הוא יתברך, לא יעשה נפלאות לנו למעלה מהטבע. כן, פועל אדם ישולם לו כאור אחי שימצאנו. וכמה מחזל, הם או מעט הראויון, זה מה שחזל אומרים, ראויין היו ישראל לעשות להם ניסים בימי עזרא כדרך שעשה להם בימי ישוע בן נון, אלא שגרם החטא וזה היה בדרך הטבע. ואז הוא מוכרח הקדוש ברוך הוא ברוב החמה וחסדיו להלביש את נפלאותיו ונעשיו בתוך דרך הטבע בסיבה מסיבות העולם, כמו לתת בלב כורש שירצה לבנות בית המקדש, אף שזה בד מת השם, וגם זה הקדוש ברוך הוא. כי מה נשתנה כורש מכל מלכי האדמה? למה כל הגויים לא רוצים וגם ולמה הוא כן הסכים? כי הקדוש ברוך הוא נתן בליבו שיסכים, שירצה הוא בבניין המקדש יותר מכולם, אם לא שהשם הטוב נתן זאת בלבבו. מכל מקום, כיוון שנתלבש בטבע בסיבות העולם, יוכל המתעקש, מי שרוצה להתעקש, יכול לסבור ולומר, מקרה הוא שקרה כן מן הסיבות שהוא רצה ולא הם. אונס מרדכי ואסתר, אף שבד פלא מת השם הוא שיהפך לבב אחשוורוש מכל וכל, ולצוות עוד להרוג אוהבו מעודו אמן בן עמדתה, ולהרוג בעמו ביום אשר חשבו ליהודים. מכל מקום אין הנס נגלה לאין כל, כי יוכל המחוסר המנה לומר מקרה קרה שבלילה הוא נועדתה שנתו וקראו לפניו טובת מרדכי עליו, ואסתר המלכה נשא חן בעיניו, עד שנעשה כך ולא חזו שלו מת השם הוא. ועל כן לא נזכר בכל מגילת אסתר שום שם הוויה מפורש, רק ברמז. ומה אמר אסתר? יבוא המלך והמן היום, שהוא ראשי תיבות הוויה. כי באמת כל בחינת הניסים בעולם ומבחינת הוויה המהווה חדשות הארץ. אך לפי שהיה הנס באסתר, כמו שאומרים, ואנוכי אסתר מן התורה מניין ואסתר אסתר פניי, כי הנס היה באסתר, לפי שהיה באסתר בתור דרך טבע, לא הוזכר שם הוויה מפורש, רק ברמז בראשי תיבות, לומר כי מיתו הוא באסתר. ביארנו בזה הדבר, והיה מסדרו של תשובות, ביארנו בזה בדבר נכון בזאת השם המרמזל, אסתר מן התורה מניין, שנאמר ונוכי אסתר אסתיר פניי ביום ההוא, אפילו שזה היה נס, אבל זה היה באסתר, זה היה בדרך הטבע, כי זה נקרא אסתרת פנים, שפנים הנגלים נסתרים עתה בסיבות העולם, תדרשנו משם ולא נכפיל. ובזה אפשר לפרש מקראי קודש שנתקשו במפרשי התורה במה שאמר משה, ראי אתה אומר אליי, לטעם הזה ואתה לא דתה נהייתה שתי שלך וגם הבאת, אמנם מצאת לכן עודייני, נהי דרכך וגומר ראי, כמה חגוי הזה ויום הפפן, ילכו וניחותי לך, ואמר לבמם, פניך הולכים, מה שהזכרנו, הולכים בגמר, ובמי ועד היפה כמצאת לכן בגמר, לבלכת לכם אנו ונפלין בגמר, כמו שכשמום הקדוש ברוך הוא שאמר לו, הנה אני שולח מלאך לפניך, לא הבין, היה פה אי הבנה. לא הבין כוונת הקדוש ברוך הוא בזה. כלו גם מלאך אליקים לא יעשה דבר קים בשם השם. מקומה מה כתוב? כשמי בקרבו. נכון. ומה ישתנה משלחות הזה? ולזה אמר ואתה לא יודעתן את השוטי שלכם וגמר פירוש מה יהיה עניין שליחות זה ומי ילך עמנו. ואתה אם נמצאת לכם וגם עוד אין לי את דרכך ודחק. כלומר איתן את דרכך וזה על איזה אופן אם חד של מרא גמוראי או אין כל כך וראי כמך אגו איזה פירוש וצריך אתה לחוס עליהם שלא תראה להם דבר קשה חד שלום. ולזה, ויאמר פנה ילך וניחותי לך, דיית רחב למשה בזה, כי זה כוונתו, הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, מה אתה מתכוון שאתה אומר מלאך? שזה לא יהיה טוב? מלאך לא טוב? שיהיה לא טוב? או שזה אותו דבר? אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא, הכל יהיה אותו דבר, אבל לא יהיה אותו התגלות. כי זה כוונתו שיסלק בחינת הניסים הנגלים המופלאים המכונים על פני השם, וזה פנה ילך ובחינת הפנים זה ילך מאיתך. אתם בשבילכם זה לא משנה, הכל יהיה בסדר, הכל יהיה בשליטה, אבל אתם לא זוכים יותר להתגלות אלוקית. פנה ילך הוא, זה שלא תראו פנה עוד בניסים נגלים. אך אף על פכם אני יכול לך שאני אנחה אותך לארץ, אתם תגיעו לארץ, יהיה הארץ, יהיה בית המקדש, הכל יהיה ההתגלות אלוקית, אתם לא ראויים לזה פשוט.
כי התחיל אמר לו, לך נחי וגם שוי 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 אנכם, בלי מהלך הכוונה שזה לא יהיה מלובש בטבע, ואת אמר, בניחותי שאני אנחה אתכם, ולא תראו מראות אשר ימצא אתכם, כל כל פנים, הכל יהיה בסדר, עשר נפלאות להם להביאם לשם, רק שיהיו מלובשים בטבע העולם שלא יראו פניי. אבל כן ויאמר אליו, אם אין פניך הולכים אל תלינו וגומר, אם לא יהיה בחינת הפנים, בבחינת הפנים וניסים נגלים, כמו שאמרתי את זה מקודם לבד. אני לבד אמרתי את זה, אז עכשיו נראה שהוא אומר את זה. אומר, אם אין ניסים נגלים, לא צריך ארץ ישראל, אל תלינו כלל. כי ומי ודא איפה כמצאת חן וגומר אני ועמך, הלא בלכתך עמנו ונפלינו אני ועמך מכל העם אשר על פני האדמה, כאשר כתבנו למעלה, אשר בזה נפרשים ישראל מכל האומות שהם חלק השם, ורואים ניסים בהתגלות פני השם שלא בטבע, ולא כן אומות העולם שמלך חלקים על גויים, להתגלגל עמם רק בטבע לא יותר. ולזה ויאמר השם משה, גם את הדבר הזה שדברת עשה, כי כן באמת נעשה שעשי השם לישראל בניסים מופלאים, כמו בשמש בגבעון דום, ובהפלת חומת יריחו על ידי השופר וכדומה. אז הוא אומר למעשה... שמה, בדיוק מה שאתה אומר. משה רבנו כן פעל. משה רבנו כן רוצה. אם זה בדרך הטבע, אני לא צריך. ככה אמר משה. אז זה מה שאני אמרתי, מה שהרי במסעת פגם אומר. אם אין פניך הולכים, אם זה צריך להיות בדרך הטבע, אני לא צריך. וזה באמת מה שהיה בבית שני. שהיה בדרך הטבע. וזה מה שהיה היום, בהתחלת הגאולה היום. שזה בדרך הטבע, ולא רק בדרך הטבע, על ידי רשעים. על ידי השמאלנים דאז, כל הפושעים האלה. ומשה רבנו אומר, גאולה כזה, אני לא צריך. ארץ ישראל באופן כזה, אני לא צריך. וזה באמת מה שמשה רבנו אומר, זה מה שהרב מסתנא צועק. אז מה התירוץ של הרב קוק? התירוץ הוא פשוט מאוד. מה אומר הרב קוק? זה מה שאני... התירוץ הוא פשוט מאוד. משה רבנו באמת, בדרגה שלו, בדרגה של עם ישראל אז, היה יכול להגיד, אני לא רוצה גאולה כזו. ואז הוא שכנע כביכול את הקדוש ברוך הוא לעשות כן שלא כדרך הטבע. אבל עזרא סופר, במצב שעם ישראל היו אז, הוא לא יכול להגיד את זה. הוא לא אמר אם הם פניך הולכים אל תלינו מזה. כי הוא ראה, זה המצב. משה רבנו לא התכוון להגיד שאם לא יותר טוב כלום. לא, משה רבנו ידע שאם הוא ידבר ככה עם הקדוש ברוך הוא כביכול, הוא ישכנע אותו כביכול. אבל עזרא הסופר ידע לפי המצב אז, שאם לא, לא יהיה כלום. ומה יותר טוב כלום? ואותו דבר, והיינו תמד עזרא הסופר, והיינו תמד הרב קוק. כי המצב היום זה המצב. הרב מסתנא הולך לפי הכיוון של משה רבנו. הוא בדרגה הגבוהה שלו, הוא הולך לפי הכיוון של משה רבנו. אם זה לא שלא כתכתב, אם אני צריך דרך האום, דרך השמום, בדרך כל הדברים האלה, אני לא צריך כל הדרך, זה לא צריך כל ארץ ישראל. אבל הרב קוק טוען, כבוד הרב, הוא אומר, זה לא אותו דבר. משה רבנו יכול להגיד את זה, אבל אתה לא יכול להגיד את זה. משה רבנו עם הדור דעה שלו, עם כל חטא העגל והמרגלים, שהקדוש ברוך הוא ירד דרגה איתם, עדיין היה יכול לדרוש את זה, אני לא, אני רוצה שלא כדרך הטבע. אם זה בדרך הטבע, אני לא צריך את זה. אבל אומר, אתה רואה עזרא הסופר, כבר לא העיז להגיד את זה. אם אין פניך הולכים אל תלינו מזה. זה גם היה בדרך הטבע, ועל ידי הסיפור עם אחשוורוש, אסתר המלכה וכל הדברים. למה? כי זה המצב. אלו דברי אלוהים חיים. אלו ואלו דברי אלוהים חיים. אבל זה הוויכוח. גם היום, אתה אומר, אולי עדיף כמו שסתנא אמר. מי יודע? אולי. הרב מסתנא נרגים, כל יום נרגים. נכון, נכון, זה לא פשוט. אי אפשר להגיד, הרב מסתנא לא דיבר שטויות. זה בטוח. הרב מסתנא טען שעשיתם פה, נכנסתם, אפשר להבין אותו. הוא אומר, אתם נכנסתם בגוב הרעיות פה. עכשיו, אתם, במצב שאתם עשיתם פה מדינה בגוב הרעיות, הרי צריכים ניסים שלא כדרך הטבע כל הזמן. כשאתה רוצה ניסים שלא כדרך הטבע, אתה צריך... אתה צריך לתאם את עצמך. אנחנו לא מתנהגים פה כמו שצריך שנזכה לניסים ונפלאות. ואם כן, במצב כזה, זה היה עדיף לא להתחיל עם זה בכלל. כי אתה נכנסת למצב שפה אתה צריך את הקדוש ברוך הוא במצב שלא כדרך הטבע כל הזמן. ואתה צריך להתנהג בהתאם. ואתה לא מתנהג בהתאם. לכן הרב מסתנא הוא היה נגד כל הרעיון הזה. אמר, אתם פושעים. אתם עושים דבר שבדרך הטבע זה מסוכן מאוד, ואתם לא תגמרו עם זה אף פעם. אמר את זה, הוא היה אדם פיקח, סתם ככה. היה אדם פיקח.
אמר, אתם עושים דבר שאתם צריכים את הקדוש ברוך הוא, הכוונה לא סתם הקדוש ברוך הוא, הכוונה בעניין של, שלא כדרך הטבע. ופה צריך תיאום, ולא לא יראה בך ערב הדבר ושב מחריך. ואתם לא מתנהגים בהתאם. אז כל המדינה זה לא על המקום. זה השיטה שלו. אפשר להבין אותה. לגמרי. לגמרי, תראה את המציאות, אומרת, למה במ... שגם ביער, גם בגולה, לא הגו בנו, לא טבחו אותנו, לא, נכון, לא, אבל מה שהיה פעם, אומר... אבל אתה רואה היום, ב-70 שנה האחרונה, יהודי באמריקה, חי בסדר, יהודי באנגליה, חי בסדר, דווקא בארץ, זה הכי מסובך. אבל לא משנה, למעשה הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, איך שהוא יודע לנהל את העולם, הוא לא שואל אף אחד מה לעשות, לא ש... גם את הצדיקים הוא לא שואל תמיד, לא תמיד יושב את הצדיקים בעניינים של גאולה, לא מתייעץ אפילו עם הצדיקים גם כן. הוא יודע מה יש לו לעשות. הרב מסתם יכול להגיד מה שהוא רוצה, והרב קוק מה שהוא רוצה, והקדוש ברוך הוא עושה מה שהוא רוצה. הוא מבין שכן צריך להיות המדינה עם כל הבעיות. הרב קוק. כן. עכשיו, מספרים שהרב מסתם נפגש עם הרב מקופישניץ. הם היו חברים טובים, אבל לא בדיוק באותו ראש. קופישניץ. אז הרב מקופישניץ אמר, הרב, אתה הכל צודק, אתה מברר דברים יפים, אבל אתה רואה שהשם לא הבין ככה. עשה כן את המדינה. אז אמר לו הרב, זה הסטרח, אז אתה יודע. אז שואל את הרב מקופישניץ, ומי עשה את השואה? מה זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא? אז הוא אומר, אני לא מבין. השואה עשה הקדוש ברוך הוא במדינה הסטרח? לכן הרבה רבנים לא הסכימו לזה, כי אמרו, הקדוש ברוך הוא עשה את זה, עשה את זה. זה כי זה, אוקיי. למעשה, אז אנחנו נמשיך. והנה, כשם שבחסד השם בטובותיו, הנה לפעמים מעוטף הישועה והטובה בטבע העולם שישבר לו ידיים מהשם, הוא מוקיח את השלום להפך. עכשיו אנחנו מדברים במובן החיובי, גם במובן השלילי זה גם ככה. שלפעמים זה במצב שאתה רואה שזה הקדוש ברוך הוא, וזה לפחות טוב שחוזרים בתשובה, ולפעמים... לא ראויים לזה, וגם העונש בא באופן שלא רואים שזה הקדוש ברוך הוא ולא חוזרים בתשובה. כן, חס ושלום להפך, בבחינת הייסורים עונשי אדם, אשר איש המשכיל על מוצא דבר מבין שכל העונשים מאיתה יתברכו, והכל לטובת האדם, טובת אמת, על כמה בחינות שביאנו בחיבורנו, שדרוש לשבת, כי את אשר יהיה ושם יוכיח, ושלוש מתנות נתן הקדוש ברוך לישראל, וכולנו לא ניתנו אלה לידי ייסורים, כמה מחזל, ואפשר שעל זה שואל נטע אדם בית משפטו אחר מיתתו, ציפית לישוע, כלומר, מה זה ציפית לישוע? כלומר, אם לבבו היה תמיד צלול וברור ובטוח בחסדי הקהל הטוב, שכל מה דוד רחמן על תאווה והתגמדו לטובה כרצונו, תמיד להיטיב לבריאותיו לזכותם ולא לחייבם, הכל לכפול שכרו בעולם הבא על ידי האיסורים, שזה נקרא איסורים של אהבה, שגם אם אין לו עבירות, אבל כדי לכפול שכרו לעולם הבא. או לזכך נפשו ורחוב ונשמתו מכל חטא ועוון על ידיהם, כמו רמז, על מה המלך ממתיק את הבשר, אף איסורים ומרקין לבנותיו של אדם, או להזכירו על ידי האיסורים שישוב אל השם לקו. כי כשאדם בטובה נשכח מאת השם השם, והולך בשירות ליבו, או כשבאין עליו איסורים נזכם בהשם וישוב אל השם ורחמיו. כמה מחזל, נהן רב עקיבא ואמר חביבין איסורים עד אלא מכל תורך שאומר יש שלוש בחינות למה יש איסורים. דרך אחת, הדרך הכי פשוטה להזכיר את האדם, זה מסר. מסר שיזכר, שיתעורר. ואז ברגע שיתעורר, הוא ממתיק את הדין. עכשיו יש דרך השנייה, שזה לא קשור, גם אם יתעורר. למה? כי יש דברים, יש דלת חילוקי כפרה. יש עבר על מיתות בדין ודברים כאלה, גם אם יתעורר, כתוב ככה. עבר על מצוות עשה ושב, אין לו זז משם עד שמוכלים לו. עבר לא תעשה, תשובה ביום כיפור ביחד. על מה צריך יום כיפור? על הלא תעשה. מצוות עשה הוא לא צריך יום כיפור. חוזר בתשובה וזהו. לא תעשה, צריך יום כיפור ביחד עם התשובה. ואחרי זה יש עבר על מיתות בדין, אז הוא צריך לא מספיק יום כיפור, צריך גם כן, איסורים. אז זה הדרך השנייה. כי הדרך, ואז לא עוזר זה שחוזר בתשובה, כי יש דברים שזה לא עוזר, שחייב איסורים. חילול השם, גם זה לא עוזר, זה רק המיטה. אז לכן, יש דברים, לפעמים אם זה רק מסר, לעורר את האדם,
אז ברגע שמתעורר, הדינים נמתקים. אבל אם זה שעבר על, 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 על דלת מיטות בדין, אז גם אם הוא חוזר בתשובה זה לא עוזר. יכול לעזור להמתיק את הדין, שיהיה איסורים יותר קלים, אבל חייב איסורים. ויש לפעמים דרך השלישית שזה איסורים של אהבה, שזה לא קשור לעבירות בכלל. זה קשור לכפול שכרו. כך רש"י אומר, לכפול שכרו. כי אתה שיהיה בשם יוכיח. וזה מסבירים את זה, לפי התניא זה מוסבר, כי התורה והמצוות זה רק מעלמא דאתגריא, והאיסורים זה מעלמא דאתקסיא. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לצדיק מעלמא דאתקסיא, לכן הוא חייב איסורים. אבל בכל הדברים האלה אפשר להמתיק בכוח התפילה שיהיה איסורים קלים. כמו שאומרים חז"ל ששם את ה... הלו? את בבית כבר? עוד 5 דקות בערך אני מסיים, אני אראה. הכל בסדר. טוב, אז אנחנו נסיים. אז יש 3 דרכים בעניין הזה. וכשבאים עד אלה מכל תורה שטרח בו, מכל עמל שאמרנו לו ללב, למטב אלה האיסורים, שאומר בצר לו, חילת פני השם לכל. וכל זה הוא טוב, אומר לפעמים דווקא האיסורים זה מה שמעורר את האדם. אבל בכל זה הוא טוב, מתי, אם זה נותן את זאת לליבו, מתחיל להפעיל את הראש, שכל זה טובה מהשם, הוא מצפה לישועה, על ידי זה, באחד מהבחינות השביענו, אז נאמר עליו, במה חזל, במקבלם באהבה, עיר הזרע, יאריך ימים, חפץ השם בידו יצליח. הקדוש ברוך הוא מקבל תענוג ונחת רוח מזה, אף שבאמת הלא בכל צערתם לא צער. מה זאת אומרת מקבל נחת רוח? ובזמן שאדם מצטער, שכינה מה אומרת, כלענו מראשי כמה מחזב. מכל מקום כשזה מקבלם, באופן הנהיות באמונה שמשם הוא לטובתו, מקבל מאהבה ושב בתשובה על ידיהם. הקדוש ברוך הוא מקבל תענוג ונחת רוח מזה, כיוון שבא לטובה לאדם על ידיהם. אמנם הכסיל שאינו משכיל על דבר טוב לומר כי אין דבר נעשה בלתי השגחת הקדוש ברוך הוא ואף הטבע הוא מלא השגחה ועל מה עשה השם יעשרני אם לא לטובתי נשברה רגל פרתי וכדומה מייסורין רק מדמם בנפשו כזה מקרה הוא שקרה ממקרה העולם אם תלכו עם עיקרי הוא פגע בטבע שלו בהשגחה כי פגע רוח רעה משעות רעות המתרגשות לבוא לעולם אם יקרה אחד יקרה את כולם והיה כצדיק הרשע הוא לא קשר את זה, לא מקשר את זה לעבירות. אומר זה כזה מזל כזה. כדרך אמירת איש הבעל הללו שאינם מאמינים השם. אבל שני בחינות האלה, מה כתוב? למה תאמר יעקב ותדבר ישראל נסתרה דרכי עם השם ומלכי משפטי יעבור? כי ידוע שיעקב וישראל מורים על שני בחינות אנשי ישראל שפחותי ערך שבהם המוני העם מכונים על שם יעקב החשובים מכונים על שם ישראל. אמירה מורה בלשון רכה או אמירה בלב ודיבור לשון קשה. אבל כן, הנה המון עם ישראל כשורים מטובות שהקדוש ברוך עושה למשיע בצרתם בדרך טבע העולם אינם מאמינים כי זה מה שם הוויה המהווה הוא בנס רק שמלבישו בטבע וסוברים שכן מקרה הטבע והמזל לא השיע אז ולהיות לו טובות זה גם במובן החיובי, גם במובן השלילי שהצדיקים מבינים שהכל זה הקדוש ברוך הוא אבל אנשים הפשוטים מקשרים זה לטבע אולם החשובים שבישראל שיש להם לצעות מעשים טובים, כשורים לפעמים, חז שלום לפעמים, בייסורים הבאים עליהם, מתרמין על הקדוש ברוך הוא כביכול. אז לפעמים, לומר כעזב השם תארת ביד מערכת המזל, במקרה הטבע, ואדם מסתכל שלא על פי הדין, כי במקרה הוראת המזל, כשנה יהיו בירותו בייסורים הבאים עליו, הוא היה צדיק בעיניו, פתח לקלל יום ולדו וליל הריונו, לומר כי יומו, כי זה יום לא מסוגל כאילו. מזל כזה, יומו קרם לו ייסורי לילה במזלות השמיים, אבל כן, אמר, על כן אמרתי, אחת תהיו תם ורשע, הוא מחלף, כי זה לא... הוא מחלק, שזה לא קשור לצדקים ורשעים, זה עניין של מזל. עד אחר כך שפתח לו אליהו בן ברחל אבוזי את עיניו, פתח לו את עיניים והראה לו, כי לא יהווה תקל משפט, ועצור תמים פעלו, פעלו, הכל מאיתו לטובת אמת לפני אדם כנאמר. ולזה אמר... אז בואו נסיים במשהו טוב. משהו טוב זה. איסורים שבאים על האדם כדי... לא, איסורים זה לא טוב. רגע, תן לי שנייה, מה רצית להגיד משהו? לא, מספרים, אני אסיים בזה, מספרים שברכונו וסרמן, היה פעם איזה עגלון, יהודי פשוט, שלא הלך לו טוב בחיים, ונכנס לבית הכנסת, ובעט בארון הקודש. כי כעס על הקדוש ברוך הוא, ורצו לזרוק אותו מהבית הכנסת. אמר ברכונו וסרמן, זה יהודי מאמין.
הוא יודע של הקדוש ברוך הוא. וואי וואי, איזה יופי. ולכן, אומר לפחות הוא יודע. אז אני מסביר את זה תמיד. מה זה אני מאמין באמונה שלמה? מה זה אמונה ומה זה אמונה שלמה? האדם הזה הוא מאמין, אבל זה לא אמונה שלמה. כי צריך את ההמשך גם כן לדעת שכל מדע עביד רחמנה להבין. לתו עביד. אז, אבל הוא לפחות יותר ממישהו אחר. כי יש אחד שלא כועס על הקדוש ברוך הוא, שזה לא מכיוון שמקבל איסורים מהווה, כי הוא לא מבין שזה הקדוש ברוך הוא. דבר ראשון, מי שיודע, לכן אני מסביר תמיד, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. מה הקשר לבאהבת? כי דווקא מי שלא מאמין הוא לא כועס על הקדוש ברוך הוא. דווקא אחרי שאתה מפנים את האמונה, אז צריך להגיד לך ואהבת את השם אלוקי אחר. כי לפעמים דווקא זה עושה שתיחס עליו. אז אתה צריך להפנים שכל מדע ודרחמנה לתו עביד. לא מספיק שאתה יודע שזה הקדוש ברוך הוא. אתה יודע שהקדוש ברוך הוא כל מדע ודרחמנה לתו עביד. זה מה שאתה גם צריך לדעת. כי אחרת התחלת את הניתוח ולא סיימת, זה יותר גרוע. אתה יודע שזה הקדוש ברוך הוא ואתה כועס עליו. נו, אז מה עשינו פה? אז ברגע שאתה מפנים את האמונה ויודע שאין עוד מלבדו, אבל צריך ללכת עם זה הלאה. לא לגמור את זה באמצע. לדעת שכל מדע ודרחמנה לתו עביד. יש משהו דומה. אומרים, רוב האנשים, יש שיטות, כאילו, יש לך עץ הרעת, תקפות לתלמוד תורה, ויש גם שיטה שאתה תדמיין את היום המיטה שלך, ואז כאילו יעבור לך זאת. רוב האנשים מדמיינים את זה, אבל למה את ההפוך של לחיות את החיים, לחשוב על החיים, אנחנו לא מספיק. זה כתוב, הספר הפלא אומר את זה. לעולם יגיז אדם יצרתו ויצר הרע. זכה ניצחו מוטב, אם לאו יעסוק בתורה, אם לאו יקרא קריאת שמע, אם לאו יזכיר לו יום המיטה. אז אומר גם כן, למה אם יום המיטה זה הכי טוב, אתה יכול להגיד את זה מההתחלה. אומר כן, זה כמו טיפול כימי, שאין ברירה משתמשים בזה, אבל לא משתמשים בזה לכתחילה, כי יש בזה תופעות לוואי. שאין ברירה, לכתחילה המלחמה בסדר, יעסוק בתורה זה בסדר. לפעמים שזה כבר, שאין ברירה משתמשים ביום המיטה. ולכן אומר, ראי נתתי לפניך את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע. יש עצה של תורה וקריאת שמע, ויש עצה של יזכיר ליום המיטה. אבל אני ממליץ לך בחרת בחיים. למען תחיה אתה וזרעך, אתה גם תעבוד את השם בחיות. ואומר, גם הילדים שלך, כשהילדים רואים האבא עובד את השם מתוך עצבות, זה לא מודל לחיקוי בשבילהם. אבל שרואה, אבא אוהב את השם שמחה, וזה חוויה, זה מודל לחיקוי בשביל הילדים גם. השם יעזור שנעבוד את השם בשמחה, ונזכה להמתיק את כל הדינים, ונזכה לכל הישועות. מתי אתה עושה? לחוץ לארץ. מוצאי שבת. מוצאי שבת, מתי אתה עושה מפה? יום חמישי בצהריים. יום חמישי בצהריים. ולא אולי לא מגיעי.